הגלימה הזאת, שהבבא סאלי הכין לעצמו, הוא מסר אותה למור אבא עליו השלום, הרב אליהו, כמה זמן לפני פטירתו אמר לו, דע לך, אני מסרתי את נפשי למען עם ישראל, שמעתי שיש איזו גזרה, אמרתי, קחו את נפשי כדי שלא תהיה גזרה, אני מוסר לך את הגלימה הזאת, אתה תלבש אותה כשיבוא משיח צדקנו. אז מור אבא עליו השלום לא זכה. אז השבוע זכינו שהגלימה פה בצפת, אנחנו מראים לכם אותה, כדי שתחושו כמה הגאולה קרובה. שגם אתם תכינו לעצמכם, גם טופים, גם בגדים, גם את עצמכם, שתהיו כולכם נשמות טהורות לקראת ביאת משיח צדקנו.